שאלה 16, אני רואה שיש פה יחסית הרבה מלל, אז אני אתחיל מקריאת השאלה עצמה. בנוגע לאיזו מהטענות הבאות, טרובק ומילר לא הסכימו ביניהן. אז בואו נתחיל לקרוא. העיתונאית אן טרובק מזהירה שהביקור בבתיהם של סופרים הוא רק דרך לסגוד להם. סופרים אינם יוצרים בתים, הם יוצרים ספרים, היא מזכירה. אבל עמיתתה, לורה מילר, אומרת שכאשר היא מבקרת בבתיהם של סופרים, מטרתה דווקא הפוכה. היא רוצה לחסן את עצמה נגד פולחן הסופרים, ולהזכיר לעצמה שאפילו יצירות גאוניות הן תוצר של בני אדם, בשר ודם. לטענתה, דווקא הסתמיות של בתי הסופרים היא המעניקה להם את חינם. אז בעצם אמרות פה דברים די דומים, רק שאחת חושבת שעצם ההגעה לבתים היא לא טובה, והשנייה חושבת שדווקא ההגעה לבתים מחסנת אותה מהפולחן הזה. אז בואו נראה. אחד, גם יצירות גאוניות נכתבות בידי בני אדם בשר ודם. כן, זה, הם די מסכימות על זה, כי שתיהן חושבות שהספרים זה איזושהי יצירה גדולה, ושהסופרים הם בסך הכל בני אדם, אז זה בסדר, נפסול את זה. שתיים, בתיהם של סופרים גורמים לנו להיזכר שהם בני אדם בשר ודם. אז זה משהו שהן לא הסכימו עליו, כי זה בעצם מה שמילר אומרת, ובגלל זה היא בכלל הולכת לבתים, כי זה מזכיר לה שהם תוצר של בני אדם, בשר ודם. לעומת טרובק שרואה את זה כדרך לסגוד להם, ולכן דווקא הם לא בני אדם בשר ודם אלא סוג של אלים, ולכן תשובה 2 היא התשובה הנכונה, עליה הם לא יסכימו. בוא נוודא רק שבאמת על 3 ו-4 הם כן יסכימו ונמשיך. אז בתים אינם התוצר החשוב ביותר של הסופרים, נכון? שתיהן מסכימות. היא אומרת הם לא יוצרים בתים, הם יוצרים ספרים, והיא אומרת ש בעצם המטרה שלה בביקור של הבתים או הסתמיות של בתי הסופרים וכל מיני כאלה, היא מראה שבאמת זה לא התוצר החשוב שלהם. 4. הערצה מוגזמת לסופרים היא תופעה בעייתית. נכון, שתיהן מסכימות. אחת אומרת שלא צריך ללכת לבתים שלהם כי זה הערצה מוגזמת, והשנייה אומרת שצריך ללכת לבתים כדי לחסן את עצמנו בפני פולחן הסופרים. אז שתיהן חושבות שהפולחן הזה מוגזם. תשובה 2 היא התשובה הנכונה.